Filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I... חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, והיום אני רוצה לספר על הבחור הנפלא הזה, צבאי דקורטור, 16 שנים ניסיון בשוק, איוון לוט. איוון מתעסק בתחום של הצבעים רגילים, גם שפכטל, צבע וכמובן גם בצבעים דקורטיביים, טיח דקורטיבי. אתם תראו היום עולם המטורף הזה, כל הדוגמאות שיש לו, ואני גם מכיר את איוון כבר מלא שנים, משנת 2007 היינו ביחד בצבא, אני גם ראיתי את כל העבודות של איוון בחי, באמת עבודות של $1,000,000, אתה נכנס לבית, אתה מזהה את העבודה של איוון, אתה אומר וואו, באמת זה משהו מיוחד. לכן כדאי לכם לראות את הסרט הזה עד הסוף, ואנחנו מתחילים. איוון, ספר על עצמך, איפה למדת את המקצוע צבאי דקורטור. שלום לכולם, למדתי עבודות דקורטיביות באיטליה, התחלתי ללמוד ב-2017 וכל פעם אני נוסע לשם 3 או 4 פעמים בשנה כדי ללמוד משהו חדש. למשל, מה שאנחנו רואים פה, החומר הזה הוא נקרא פלזמה 3D, עשיתי גיוון והוספתי גם אותו חומר פשוט באבקה של ברונזה. אנחנו יכולים לראות את כל הורידים, הפסים האלה, שזה אפקט, לא רואים פה עבודות יד, שזה טבעי. חברים, באמת מטורף, אתם מסתכלים על הצבע הזה, אתם לא חושבים שזה באמת צבע, זה, קודם כל זה חלק כמו שיש, זה מבריק, באמת פחחות רפף. ברמה של פירארי, משהו מיוחד, כפי שאמרתי, אם אתם רוצים משהו מיוחד, נכנסים לבית, בם, מקבלים פלאש, משהו מיוחד, בית ל$1,000,000. ואנחנו נמשיך, אנחנו נראה עוד עבודות. חברים, מה שמצוין פה, שאצל איוון יש דוגמאות, לא רק דוגמה באופן של תמונה, אלא יש לו פה קירות שלמים של הצבעים שלו. אתם גם יכולים לראות איך הצבע נראה בגדול, לא רק בקטן, אלא את כל הקיר. אז איוון, ספר מה יש לנו כאן. זה החומר גם שנקרא פלזמה 3D. עשיתי שיש שנקרא קררה, ולא משנה איזה קיר, קילומטר על קילומטר, אני יכול לעשות ולצייר את הקיר, חתיכה אחת, בלי פסים, בלי פוגות כמובן, ולעשות שכבת הגנה, מה שאנחנו רואים פה, שזה מבריק מאוד, וכמובן לעשות את זה מט. וכמובן, עבודות בגודל כזה אתה עושה, לא באים, נכון? אולמות אירועים, אתה אומר כמה שצריך אתה יכול לעשות. כמובן, בלי הגבלה. כמה שזה יהיה, תקרות גם אפשר לעשות קירות, כי יש אנשים שעושים את העיצוב, ורוצים להעביר גם את התמונה הזאת, העתקה או משהו אחר, על הקיר, אני יכול לעשות הכל. אני רוצה להראות לכם פה שולחן, שזה שיש אמיתי, ובאיזשהו יום רציתי לעשות העתקה, וכן עשיתי, ואתם יכולים לראות את זה עכשיו בסטנד. מה שראיתם על השולחן, ציור הזה, העברתי לפה ללוח MDF, וכמובן אם זה יהיה קיר 10 מטר או יותר 30-50, לא משנה, אני יכול גם לעשות אותו דבר, או בשכיבה, או בעמידה, או ב-45 מעלות גם. כמובן לשנות את הגוונים אי אפשר, אין בזה סוף. אנחנו עובדים גם לפי התמונות שאנשים לוקחים מאינטרנט, מפינטרסט, ואפשר לעשות הכל. אתה אומר בעצם כל הדמיה שאני ארצה, נגיד, עכשיו ראינו את האבן שיש אמיתי שולחן, אז אני אומר אני רוצה את כל הקיר עכשיו שיש. וכל הקיר, כפי שאתה אמרת, לא משנה לך 10 על 10, אתה יכול לעשות להדמיה של שיש אמיתי. כמובן, ולבחור את הגוונים,
ולשנות את הגוונים ולעשות את הוורידים, סדקים. כמובן אפשר לעשות שזה גם יהיה חירוץ, שזה כן הראו את זה שיש פה ורידים ממש לעומק, ופה אנחנו רואים שזה הכל חלק ומבריק, ולא רואים פה אפילו עבודות יד, כי ככה זה טבעי. זה טיח מינרלי, הצבע שלו לבן, אפשר לגוון כמובן בכל מניפה, בכל גוון נרלט או טמבור. עשיתי פה דוגמה עם שבלונה, אפקט כזה עתיק, בשילוב של הצבעים וצבעים המטליים וצבע חלודה, צבע זהב, ויצא כזה עבודה. עכשיו מה אנחנו רואים פה? שזה קצת מט. יש אנשים שאוהבים את המט. ועשיתי גם דוגמה אחרת, בגוונים טיפה שונים, וזה כמו שיש. הוספתי פה וקס ועשיתי פולש. זה אותו חומר מה שראינו עכשיו, פשוט הוספתי פה חירוץ, עשיתי גוון, והוספתי גם את החתיכות בצבע זהב שזה פקק, עשיתי שיוף, ואחר כך עשיתי שכבת הגנה שזה וקס, עשיתי גם קצת גיוון בווקס, שזה יהיה לא אחיד, שיהיה מראה טבעי, האמיתי. נראה מראה טבעי כמו אבן אמיתית, מט, ואתה אומר גם מוגן נגד מים. כמובן זה אפשר לשטוף, חופשי, זה חזק כמו טיח. פה עשיתי גם דוגמה סלע, לקחתי גם רעיון תמונה מאינטרנט, ואני יכול לעשות כל סלע גם לפי תמונה. כמובן אפשר לשנות את הצורה, את הפסים, את הסדקים, את הכיוונים, את העומק, להתחיל ממשהו מינימום ואז לסיים במשהו מקסימום בגובה, אין שום בעיה. חברים, אז ככה נראה את כל העולם התצוגה של איוון, שבעצם אפשר לבוא ולראות את העבודות האלה בעצמך. כאן יש קירות עם סטנדים, כל סטנד זה בעצם לוח MDF, שעל הלוח הזאת איוון יישם את החומר שלו ועשה את ההדגמה. כל ההדגמות האלה הוא הכין בעצמו. תסתכלו, הכל מבריק, הכל יפה, הכל מחזיר אור. כאן יש אפילו קירות שלמים עם ההדגמות, כאן יש קיר פלזמה, בנו פה מטבח להמחשה, שתראו איך זה נראה בשילוב של המטבח גם. כאן יש קיר שלם, אם אני לא טועה זה פנינה, פנינה זה סילק. יש פה אפילו הדגמות על התקרה, מיקרו-צמנט, שם בהמשך אני רואה משהו מבריק כמו זכוכית, כמו שיש, משהו בסגנון של סטוקו. בהמשך אני רואה גם צבעים דקורטיביים, סילק. וכאן יש אפילו שירותים, שבשירותים גם עשו את ההדגמה. זה מיקרו-ביטון בגוונים שונים, כולל תקרה. כמובן כאן יש סטנדים נוספים. כאן יש טיח אינפיניטו. טיח אינפיניטו הדמיה של אבן. טיח אינפיניטו הדמיה של במבוק. גם כאן טיח אינפיניטו. יש מלא אפשרויות, מלא גוונים. אין סוף לדמיון מה אפשר לעשות כמובן. כאן יש אפילו הדמיה של מתכת. תחשבו שאפשר לעשות קיר ענק 10 מטר על 10 מטר ככה, בהדמיה של מתכת, בלי חיבורים, הכל שלם, כמו דף. לקחתי גם לוח MDF פה כדי לעשות את הדוגמה. תמונה הזאת מחשבה לקחתי מפינטרסט. ראיתי שם תמונה שעשו טפט בגב של מיטה בקיר, שזה היה טפט, ועשיתי עם מכחול פה, שזה לא טפט, זה עבודות יד. לקחתי את שתי גוונים של הצביעה הדקורטיבית שאנחנו גם מייבאים מאיטליה,
שזה צביעה דקורטיבית כמו פנינה, אפקט כתיפה, ועשיתי ציור כזה. אז בעצם אתה אומר גם תמונה, אתה יכול להעביר אפילו תמונה של בן אדם לקיר. כמובן, אפשר לעשות גם את התמונה, ואני חושב שאני יכול כן לעשות כמעט 95% העתקה. שמע, אתה יודע, זה כבר לא עבודת צבע, זה אומנות. מסכים איתך. חברים, כאן הדמיה של מתכת. יודע לעשות לא רק הדמיה של שיש, של אבן ותמונות של אנשים וכולי, גם הדמיה של המתכת נראה, איך זה נקרא אימן? זה החומר פלזמה 3D מטל, למשל עשיתי פה ברונזה, והוספתי את האלמנטים כאלה כדי שזה יהיה יפה ויקבל את האפקט מיוחד. וגם אפשר לעשות שזה יהיה חלק. על מה אני יכול לעשות את זה? גם על הדלתות, ארונות, קירות, חומר מאוד חזק ורחיץ. תספר קודם כל איך למצוא אותך, איך ליצור איתך קשר, על מנת עכשיו להזמין עבודה, שתעשה איזשהו פרויקט או משהו. איך אנחנו עובדים? הכי פשוט. שולחים גם תמונות לוואטסאפ, לפי זה אני נותן הצעת מחיר, כי יש קירות 12 מטר מרובע, 16 מטר מרובע, זה הולך לפי קומפלט. עכשיו, יש לי עבודות שאני עושה לפי מטר מרובע, שזה לא בראשי, שזה מלונות, וילות, שם אני עובד לפי מטר מרובע או קומפלט. אפשר לבחור פה דוגמאות, לשנות את הגוונים, על כל חומר יש לנו גם חוברת, ואיך ששמתם לב, אני עובד לא רק חומר סטנדרטי, אני יכול לשלב כמה חומרים ביחד, שזה מתכת, שזה בטון, ואז יוצא תמונה. כל דבר, כל רעיון אפשר לעשות. יש לי טלפון, אני יכול לענות על השאלות, יש לי גם פייסבוק, אפשר לראות את שם העבודות. כמובן בפייסבוק איוון לוט, אני מוסיף את זה בפירוט מתחת לוידאו, אשים גם את המספר טלפון שלך. אז אתה אומר שאתה יכול לתת הצעת מחיר כבר בוואטסאפ. כמובן, תוך 5-10 דקות אני נותן הצעת מחיר לקיר. אם כן אנחנו סוגרים עבודה, אנחנו נפגשים באולם התצוגה, בוחרים את הצורה, גוונים, סוגרים הכל, ושבוע, שבועיים אני יכול להתחיל לעבוד, כי אנחנו כל הזמן בעבודה, ואם אנחנו לוקחים עבודה, אנחנו מתחילים והולכים עד הסוף. הבנתי, איוון, ותגיד בבקשה, אתה אמרת שעבודות קטנות אתה מתמחר קומפלט, כמובן גם אני גם צבאי, עבודה קטנה תמיד זה נותן קומפלט, ואם יש הרבה מטרים אז נותנים מחיר פר מטר. בנוסף לזה אנחנו גם עושים עבודות צבע ברמה מאוד גבוהה, שזה שפכטל מלא בהתזה, צביעה עם פנס, צביעה בהתזה, זה התחום שלנו, אנחנו צבאים. חברים, גם חשוב לציין שהעבודות האלה הן לאורך זמן, זה לא משהו שמתקלף לכם אחרי כמה שנים, זה עבודות שעומדות 10 שנים, ראיתי עבודות של איוון בנות 10 שנה, עבודות כאלה, שזה גם חשוב מאוד, אתם משלמים, אתם נהנים מהעבודה לאורך זמן, זה לא עכשיו משהו לשנה, שנתיים. לדוגמה, אני יכול להגיד איפה עשינו עבודות. יש בניין יוקרתי ווייט סיטי בתל אביב, שזה קאזה ארמני. עשיתי שם לובי ראשי, צביעה דקורטיבית, כולל הכנות, שפכטל מלא ורשת, ואת הצביעה היה לי שם שטח עבודה 1,800 מטר, שזה כולל תקרות, עמודים, קירות, ויש עוד בניין אחד ענק, שאפשר להגיד שעשיתי גם חתיכת עבודה שם, שזה היה 800 מטר מרובע, בטון. זה בניין... הדמיה של ביטון. הדמיה של, כן. ארט ביטון. ארט ביטון, שזה היה בבניין מקס בבני ברק. הבניין החדש שסיימו אותו לפני שנתיים. אז אנשים יכולים ללכת לשם ובעיניים שלהם לראות את העבודה שלך בכמות. כן. אז אנחנו נסכם. חברים, אני רוצה להוסיף מעצמי, קודם כל נגיד,
אם אתה מייצב או מייצבת, זה חשוב מאוד להכיר את איוון. למה? כי אתה יכול להוציא פרויקטים ברמה הרבה יותר גבוהה, אתה יכול להפתיע את הלקוחות שלך עם עבודות יותר מיוחדות, כי באמת העבודה הזאת שווה כל שקל. אתה נכנס הביתה, אתה רואה את העבודה, אתה רואה יוקרה, אתה אומר וואו. היום אנשים עושים גם שפכטל מלא, שפכטל צבע מלא, בן אדם נכנס, אומר סבבה, לבן, חלק, בסדר גמור, לבן וחלק, כן? פה בן אדם נכנס הביתה, אומר וואו, מה זה אבן אמיתי, מה זה חתיכה של שיש שעכשיו הוצאת אותה והבאת הביתה. אז חברים, זה היה חשוב להוסיף לי. כמובן למייצבים ולמייצבות לעבוד עם איוון, זה גם יכול לקדם אותם. גם לגבי שעות עבודה, איך אנחנו עובדים פה, המקום הזה הוא לא פתוח כל הזמן. אני סוגר את הפגישה עם בן אדם. אתה מתכוון לבוא לפה לראות את הדוגמאות? כן, את הדוגמאות. אני יכול להיפגש פה גם ב8 בערב, גם ב9 בערב, גם ב7 בבוקר, גם ב12 בצהריים. ואנחנו פה יושבים אחד על אחד, וגם כמובן אם יש עוד אנשים, אנחנו יושבים וסוגרים את הפרויקט על המקום. מייצבים, אדריכלים, מפקחים, קבלנים, לקוחות פרטיים, כמובן יכולים לבוא לתצוגה של איוון ולראות את כל העבודה בעיניים שלכם, כמובן גם ולהתרשם ולבחור מה הם רוצים. יש לו פה קטלוגים של חומרים, של חיפויים, הכל. אז איוון, יש לך עוד מה להגיד או שנסיים כבר? ראיתם הכל. חברים, אז תודה רבה על הצפייה. אם אהבתם את הסרט, תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, תרשמו בתגובות מתחת לוידאו. כל הפרטים של איוון אני משאיר גם בתיאור מתחת לוידאו. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.